איתך מכל הלב. עובדות ועובדים יקרים, השנה הבאה עלינו לטובה, והזדמנות לברך כל אחד ואחד מכם ולהודות לכם באופן אישי על המאמץ הגדול ועל ההשקעה בשנה החולפת. ההתארגנות הפנימית שעסקנו בה סייעה לנו להתאים את מאוחדת לצמיחה המרשימה שאפיינה אותה בשנים האחרונות ולקדם את שירותי הקופה המתקדמים ביותר עבור לקוחותינו. לקראת השנה החדשה נרצה להתמקד בכם עובדי מאוחדת. השנה הזאת תתמקד בחיזוק הקשר הפנימי-ארגוני. יחד נמסד כלים לתקשורת פנימית טובה יותר, נפתח פעילויות רווחה ופנאי, נקדם הכשרות וקורסים, נמשיך את הכשרת העתודה הניהולית מתוך עובדי הקופה, נמשיך לקדם את הסדרת יחסי העבודה בארגון, ונשתדל להיות שם איתכם וללוות אתכם בשמחות כמו גם ברגעי הצער. אתם העובדים הייתם ותהיו ליבת העשייה של מאוחדת. אתם ההון האנושי, אתם מאוחדת. יש לנו הרבה עשייה משותפת והרבה אתגרים על הפרק. המשימות לא פשוטות בכלל. אבל אני בטוח כי לי ולצוות בראשותי, בשיתוף מלא שלכם, קיימת נכונות, נחישות ויכולת להצעיד קדימה את מאוחדת כשאנחנו מאמינים בדרך, מאוחדים ודבקים במטרה. אני משוכנע כי שילוב של המסירות שלכם העובדים, מקצועיות הצוותים הרפואיים בחזית מול הלקוחות, יחד עם הכיוון החדש של הקופה, יאפשרו את מימוש המשימות וחזון מאוחדת. נהוג לקבל שנה חדשה באמירת חדש עלינו שנה טובה ומתוקה. ולכם עובדים יקרים, וליקרים לכם, נרצה לאחל יחד. שתהיה לנו שנה של שיתוף ונתינה, שנה טובה. שתהיה זו שנה של צמיחה והתחדשות, שנה טובה. שתהיה זו שנה של רפואה איכותית ובריאות איתנה, שנה טובה. שתהיה זו שנה של הישגים והגשמה עצמית, שנה טובה. שתהיה זאת שנה של רווחה כלכלית, שנה טובה. שתהיה זו שנה של שפע, שנה טובה. שתהיה זו שנה של בחירות טובות ומוצלחות, שנה טובה. שתהיה זו שנה של חשבון נפש על מנת להתחדש, שנה טובה. שתהיה זו שנה של שמחה ושיאים חדשים, שנה טובה. שתהיה זו שנה של עמידה ביעדים, שנה טובה. שתהיה זו שנה של משפחתיות ואחדות, שנה טובה. שתהיה שנה של ערבות הדדית ומעשים טובים, שנה טובה. שתהיה לנו שנה של רעות וכבוד הדדי, אחלה שנה. בשמי ובשם הנהלת הקופה, אני מאחל מכל הלב שתהיה לכולנו שנת תשע"ג, שנת עשייה גדולה. שנה טובה.